תראה איך הוא יורד לזה, איזה נראות הוא יורד ועולה. אתה רואה איך הוא כל העוגות, הצלחה הייתה לעוגות. ראית? לסתירה. תראה איך הוא עומד במקום. הופה. עשית תאונה. וואו, הוא צועק, זה שלי הוא צועק. כמובן, קח. יש לו סנדוויץ' מהבוקר. את ההרינגים. וואו, ההרינגים הם באים לתוך היד שלך, הם באים. הלחם הם יאכלו, מה אתם חושבים? גם בהרינגים. הלחם בטח שהם... תראה אותו, הוא תכף כיף עוד מעט, תראה איך הוא מסתכל עליך. תראה. הוא לא מתאמץ, תראה מה זה. תציגי איתו לים, מה אתה לא מתאמץ? תציגי איתו לים. ראית? תפס, תראה, הוא עומד לך בו תפס. רגע, תן לי עכשיו. תן לו עכשיו. תן לו. תפס, אה? אז אתה רואה, בסוף משתלם להם ההתמדה הזאת פה ליד הזה. תכף בא לי פה כל הצי. תראה איך הוא צועק לו, זה שלי זוז ימני. יאללה, נעמדים בשורה ואחד אחרי השני פה נעמדים. איזה שליטה!